לקיים הבטחות, הבטחנו, הנה הוא פה, סרן ליאם שפילמן, שנפצע אנוש בלחימה בגבול הצפון, השתקם והחליט להפוך למסביר הלאומי, או אחד מהמסבירים הלאומיים. שלום לך, ליאם. אז בואו נתחיל מההתחלה. ב7 באוקטובר אתה בכלל בטיול, באפריקה. כן, קודם כל תודה שאתם מארחים אותי, וקטונתי מלהיות המסביר הלאומי, יש דרך. אמרתי אחד מהם. כן. אז בעצם שמעתי ב7 באוקטובר את ההודעה על מה שקרה בארץ, וקיבלתי החלטה לחזור, ואני טיילתי המון בעולם, יותר משנתיים, ולכן אף אחד לא קרא לי, למרות שהייתי קצין לוחם, וגם היה המון בלגן פה. קיבלתי החלטה לחזור, ומהר מאוד מצאתי את עצמי בצפון, בחטיבת הנחל הצפונית, 228. הגעתי מבחינתי להיות לוחם מן השורה, למרות שקצין לוחם לא היה אכפת לי, ונתנו לי את ההזדמנות להיות מפקד על מחלקת החפ"ק מג"ד, ובעצם עשינו משימות הגנה על הגבול בלבנון כחודש, עד ה10 בנובמבר. זה היום שבו נפצעתי, כן. איך אתה נפצע? אז זה היה יום רגיל. למען האמת, בבוקר אני הייתי הקצין מוצב, אני תדרכתי את כולם על הסכנות, ודיברנו על הסיכונים הרגילים, ובאמצע הדרך לארוחת צהריים שמענו זמזום בשמיים, הסתכלנו למעלה, ומולנו בקצה של ההר זיהינו כטב"ם ענק, בין הראשונים בעצם שחיזבאללה שלח. אז זה לא דובר כל כך בחדשות. לפני שהבנו את גודל האיום, נכון, וכמה אנחנו לא ערוכים להתמודד איתו. ברמה שאנחנו לא הכרנו את זה. החיילים חשבו שזה שייך לצבא, ומיד צעקתי לכולם שזה כטב"ם של חיזבאללה, מיוצר באיראן כמובן, אבל של חיזבאללה. ופחות מ10 שניות מהרגע שזיהינו אותו, הוא פשוט הוריד את האף אלינו והתאבד עלינו. היה לו בין 30 ל-40 קילו ראש נפץ, ריסק את כל המבנים באזור, כל המכוניות, ואותי העיף 10 מטר. אני נפצעתי באורח אנוש. רגל ימין נקראה כמעט כולה, הוורידים, השרירים, והעורק הראשי נקרא. אז בעצם איבדתי את כל אדם ברגע מהרגל. מיד חילקתי פקודות, הגיע אחד החיילים שנפצע גם הוא מרסיס קטן, הנחיתי אותו לשים לי חוסם עורקים. זה לא עזר, כי איבדתי את כל אדם בשניות. לקחו אותי למרחב מוגן, וכשהורידו את הווסט, הבינו את הפציעה שהיא בגדול מלווה אותי עד היום. זה בעצם חתיכת ברזל גדולה, לכטב"ם יש לו בטן עם מלא רסיסים, אותו רעיון כמו רימון, ואחד מהחתיכות ברזל, מתחת לקרמי הייתי מיגון, מתחת חדר לי לאגף תחתון, ריסק לי את עמוד שדרה, את S1 ו-S2, שבר לרסיסים, הרבב את כל הצבים, פגע בהם, ויצא מהצד השני, קרא לי את המעיים. אז באותו רגע הבינו, יש דימום רציני ברגל, הבטן פתוחה, הגב, ואנחנו על גבול לבנון, אי אפשר להנחית מסוק, וקיבלו החלטה לפנות אותי במהירות. בהתחלה זה היה רכוב, בעצם בג'יפ. כל ההידרדרויות, אני זוכר את הכל, הייתי בהכרה מלאה. היית בהכרה ואתה מבין שיכול להיות שלא תצליח לצאת מזה? כן, הייתי בהכרה, אבל לא יותר מדי חשבתי מחשבות של אני עומד למות, פשוט פעלתי כמו רובוט, ממש מצב חיסכון בסוללה כמו פלאפון. כמה שפחות לדבר, אני מתקשר עם לחיצות ידיים עם אחד החיילים, ונוסעים, פשוט עד שאני אגיע למקום מוגן, שזה הבית חולים. הגענו למסוק, בדרך כבר באוויר, מבינים שמאבדים אותי לגמרי, מנסים למדוד לחץ דם ואין לחץ דם, ובמקום לרמב"ם החליטו להוריד אותי לזיו, שזה בדיעבד מה שהציל לי את החיים. כשהגעתי לזיו היו כמה ניסים. הנס הראשון זה שפינו את רוב החולים מהבית חולים, בגלל המצב. אז קיבלתי המון תשומת לב. לצורך העניין, בשיח עם המון רופאים, אם הייתי מפונה לכל בית חולים אחר, היו קוטעים את הרגל. זה פרוטוקול, העורק נקרא והוורידים, וצריך להציל עוד חיים, אז קוטעים את הרגל, ממשיכים להבא בתור. ושם קיבלתי את תשומת לב. הנס השני, אחד הרופאים, וסקולר, מומחה לכלי דם צעיר, התקשר למורה שלו מפעם מהאוניברסיטה, פנסיונר, רופא, בשם דוקטור קרמלי, לקבל עצה. ואותו דוקטור קרמלי אמר, אתה יודע מה, אם זה חייל, אני מגיע עכשיו. והוא הגיע במהירות, סיפרו לי את זה, אני כבר נכנסתי לקומה, אבל סיפרו לי שהוא הגיע עם מכנס קצר וכפכפים ותיק מנתחים קטן, והוא בעצם קשר לי את כל הוורידים והעורקים. הציל אותך. ונשאר לישון בלילה, בחנייה, באוטו שלו, ואמר, אם הוא שורד את הלילה, אנחנו נמשיך. והנס הכי גדול זה ששרדתי את הלילה. אבל היה לך אחרי זה תהליך שיקום ארוך. כמה זמן בעצם עד שאתה משתקם וחוזר לעצמך? חשוב רק לציין
באותו רגע בבית חולים ההודעה הראשונית הייתה שמטתי, וזה הוביל לקציני נפגעים לבית של ההורים. דפקו להם בדלת. הודיעו להורים שלך אז הם דפקו בדלת, וזה היה שישי בצהריים, אמא שלי נחה, אבא שלי הלך להביא עוגות לשבת, ואחותי הקטנה בת 15 פתחה את הדלת ושאלה אותה, אח שלי מת. זה היה כאילו הסיטואציה. כמובן לקחו אותם, לא נתנו להם לנהוג, לא אמרו להם חי, מת, פשוט הגיעו לצפת בזריזות בנתניה. וזהו, אז אני אתקדם עם זה קצת קדימה. בוא תסביר לנו איך בעצם משם אתה מגיע למצב שאתה יוצא למסעות הסברה למען ישראל. כן, אז בעצם הייתי 10 ימים בקומה, תקופה מאוד ארוכה, כמעט חודשיים בטיפול נמרץ, מחובר למכונות סיעודי, ושיקום, ואחרי 3 חודשים השתחררתי, והגעתי לבית הלוחם. בחרתי לא להמשיך שיקום יום בעצם באחד מהבתי חולים. אני מאמין שבית חולים זה לאנשים חולים, ואם אני בוחר בחיים אז מעדיף להגיע למקום כזה. כן. ובחרתי להגיע לשם, ותוך כדי הטיפולים ופעילויות הספורט שיש שם, וכל החבר'ה הצעירים, מגיעים גם המון קבוצות של תורמים מהעולם, שמגיעים לראות את בית הלוחם. וביקשו מישהו שיבוא לספר את הסיפור, ואני משתף את הסיפור עם כל אחד שאני יכול. זה ממש בדיחה שכל הנהגי מוניות ברדיוס של נתניה מכירים את הסיפור פציעה שלי. והתחלתי לעשות הסברה להם, בעצם לספר את הסיפור פציעה ועל החוויה בבית הלוחם ועל המציאות פה בישראל. ומשם זה התגלגל, בעצם שהציעו לי לטוס לחול, למסעות הסברה. כמה פעמים כבר היית בצד מסעות כאלה? אז בעצם הייתי פעמיים באנגליה, בלונדון ומנצ'סטר, באוסטרליה, בסידני ומלבורן, וממש עכשיו חזרתי מארצות הברית, מניו יורק, מיאמי. אני מניח שיהיו עוד בעתיד. ואני תמיד מסתכל גם על שאר החברים שלי בבתי הלוחם, שלא לכולם זה פשוט לספר, והרבה אנשים מתמודדים עם פוסט-טראומה, עם PTSD, ולבוא ולשתף את הסיפור, במיוחד מול 600-700 איש, זה יכול להיות מאוד מורכב. ואם אני יכול לעשות את זה ועל הדרך לעזור ולגייס כספים, אז למה לא? זהו, אתה מרגיש שבתקופה האחרונה, לנוכח השיח הבינלאומי סביב מה שקורה כאן בישראל ומה שקורה בעזה, זה יותר מורכב? להסביר אותנו? קודם כל, ההסברה ברובה היא מול קהילות יהודיות. אז מי שאני נפגש איתם בעצם זה הקהילה היהודית בכל אחת מהמקומות שציינתי. שמחבקת אותך. מאוד מחבקת. שוב, אפשר תמיד להבחין בזה שהם מקבלים מידע חצוי במדיה בעולם, ולא את התמונה המלאה, אבל בשביל זה אני הולך ומספר את המציאות פה. אני מספר את המציאות גם של הסיפור פציעה, גם של המילואים, וגם של בתי הלוחם, שיש אין ספור אנשים שנפגעו בגוף ובנפש. כי זה ברמה שהם תמיד עמומים מזה, שרק מה-7 באוקטובר ואילך יותר מ-12,000 פצועים חדשים. כן. בכלל הגילאים, בנפש ובגוף. כן. זה חשוב להעביר את המסר. ליאם, תודה רבה לך שבאת אלינו. שיהיה לך בהצלחה במסעותיך ובכל מה שתבחר לעשות, ורק תהיה בריא ותשמור על עצמך. תודה. תודה על כל מה שעשית למעננו, ואם אנחנו מדברים כבר על מסעות הסברה,